הנס הזה, זה באמת סוג של נס, מתגלה לגמרי במקרה, כרגיל, עם משמעות מרחיקת לכת. טיפול שגרם למי שמרותק לכיסא גלגלים לקום וללכת, למי שסובל מהפרעת קשב וריכוז להיות מחודד מאי פעם, ויותר מזה, הטיפול הזה מתיימר להצליח לעצור את הזמן, לעצור את ההזדקנות. מאות ישראלים כבר משתמשים בסוג של חללית מיוחדת שנמצאת בבית החולים אסף הרופא. האם זה סוג של טרנד לא זול, או שמה פתרון רפואי מהפכני? אילן לוקאץ' עם הסיפור, תחקיר טל מויסה. הטענות נשמעו בהתחלה לא כל כך הגיוניות. שיש מכונה שמי שנכנס אליה יכול לשפר את יכולות החשיבה שלו לכיוון קצה הפוטנציאל. שיש צינור פלדה שנראה כמו מסרט של וודי אלן שמשותקים קמים בו מכיסא הגלגלים. שכשי תפיסה התחילו אחריו לקרוא ומגמגמים התחילו לשיר. שעוצר הזדקנות ולפעמים אפילו מחזיר את המוח שלך שנים אחורה. אתה יכול לייצר סופרמן כזה. זה מלהיב, כן, זה מלהיב. 150 מטופלים כל יום כמעט מסביב לשעון. בעיקר חולים קשים, לצידם גם בחירי המשק הבריאים אך המקשישים, שבאים לשמור על מה שיש בקופסה עם האופציה לשיפור. זה מתישהו יגיע לכל העם? זה מתישהו יהיה... כמו כל דבר. תמיד מתחיל באלה שיכולים לאפשר לעצמם בשלב מוקדם. שזה יקר כרגע מאוד. שזה יקר כרגע, ואחרי זה זה ירד לכלל העם, כמו עם הפלאפונים. אני זוכר את אבא שלי מסתובב עם המזוודה ולוקח משכנתה בשביל לקנות את הפלאפון. כן, אותו דבר פה. תאי הלחץ בבית החולים אסף הרופא הם היום המרכז הגדול בעולם מבחינת היקף המחקר וכמות המטופלים בתפוסה מלאה. החצר האחורית. האנשים ששם, הם נמצאים בעולם אחר. עכשיו אנחנו צריכים ליצור את העולם האחר הזה, זה כאילו מציאות שונה לחלוטין. אז אנחנו לוקחים את הגזים השונים, דוחסים אותם, ואז יש לנו בנקים של החמצן, של האוויר, של הליוקס, ומפה זה עובר פנימה. ההתייחסות שלנו לחמצן כאל תרופה, ככה נותנים אותו. תאי לחץ קיימים ברפואה עשרות שנים. הם התחילו כטיפול בנפגעי תאונות צלילה, וכיום הם משמשים בעולם בעיקר לריפוי פצעים פתוחים שאופייניים לחולי סוכרת. ועכשיו תפנית מפתיעה. והמקרה הראשון שהיה לנו פה, שככה משך את העין שלי, זה מקרה של בחורה צעירה יחסית עם סכרת, שהגיעה לפה בגלל פצע ברגל. הגיעה לטיפול בפצע ברגל, בהיסטוריה שלה היא עברה גם אירוע מוחי. ואז היא הגיעה לפה על כיסא גלגלים, היו מביאים אותה לטיפולים. הפצע ברגל נרפא, אבל היא גם קמה מהכיסא והתחילה ללכת. ואז כשאתה רואה כזה מקרה ראשון, אז אתה אומר, רגע, קרה פה משהו, אבל שים את זה בצד. לפעמים קורים דברים שאתה לא מבין. ואז היה מקרה שני ומקרה שלישי. ואחרי המקרה השלישי כבר אתה אומר, מה זה? מה היה פה? עוד ועוד מקרים הצטברו של שיפור נוירולוגי שקרה בזמן טיפול בתא לחץ, לפעמים שיפור דרמטי. בתנאים של ריכוז חמצן גבוה, התברר, יכולים לקרות למוח דברים נפלאים. מוח זה נוירונים, תאי עצב לא מתחדשים. ככה חשבנו בעבר. אוקיי, ככה חשבנו כשאני הייתי סטודנט. כן, גם כשאני הייתי סטודנט. גם בטקסטבוקים שאני קורא כתוב את זה. אז מה קרה בינתיים? אנחנו רואים דברים אחרים. זאת אומרת, מה שאנחנו מביאים כגישה חדשה, אנחנו מסתכלים על המוח כרקמה. המוח, כמו רקמות אחרות בגוף, יש לו צרכים בסיסיים שהוא צריך כדי לחדש רקמה פגועה. לדוגמה, אם יש לי פצע ברגל, ואין לי אספקת חמצן טובה לפצע ברגל, הפצע לא יירפא. כי לא מגיע חמצן. אז אין לך את האנרגיה שאתה צריך לתהליכי הריפוי. אותו דבר קורה במוח. חלק מהנזק, אומר פרופסור אפרתי, הוא יכול לתקן גם הרבה שנים אחרי השבץ או חבלת הראש. הוא עושה הדמיה מוחית מורכבת שמראה איזה תאים מתו, אלה החלקים שמודגמים בכחול, זה חלק אבוד. איזה תאים חיים, תקינים, זה בצהוב ואדום. החלק המרתק נמצא באזורים שבירוק. אלה תאים שאחרי הטראומה נכנסו לתרדמת חורף עמוקה. את מעט האנרגיה הם שומרים לעצמם, וחוץ מזה הם לא מתפקדים. סדרת טיפולים בתא הלחץ מחזירה אותם לחיים ואיתם את התפקוד שעבד.
זה האזור שאחראי על הנעת היד והרגל. ירוק. ירוק זה מצב תרדמה. תרדמה, אבל זה לא נמקי. אנחנו מטפלים, התפקוד לאזור חוזר, ואז היד והרגל זזים. לא מדברת. ברוקה, אזור הפקת דיבור. נכון. קבלת טיפול, מדברת. מדהים. זה הפואנטה. אתה אומר פה דבר שהוא כבד משקל מאוד. אתה אומר, אני יכול לתקן נזק שעד היום חשבו שאי אפשר לתקן אותו. שעד היום לא היה ניתן לתקן אותו. חשבו, זו מילה גדולה. אלי גניש הוא בן 25 כיום. כשהיה תינוק בן חודשיים, אמא שלו מצאה אותו בעריסה וכולו מכחיל. בבית החולים הצילו את חייו, אבל אחרי דקות ארוכות בלי חמצן למוח, נשאר נזק. אמרו לי עיכוב התפתחותי, אבל ברמה שהוא היה כאילו באמצע. הוא לא היה שייך לפיגור, אפילו לא לקל, והוא לא שייך לחברה רגילה. הוא לא יכל להסתדר לא פה ולא פה. מגיל שנה מירה לקחה את אלי לכל טיפול אפשרי, אבל שיפור משמעותי לא נראה. כשכבר התחיל לדבר בגיל 4, היה לאלי גמגום קשה. הוא הלך לבית ספר ללקויי למידה, אבל לא הצליח ללמוד קרוא וכתוב, למרות מאמצים סיזיפיים של אמא שלו. גם אם אני ישבתי ולימדתי אותו ונקלט, למחרת שאתה חוזר, זה נשכח. בגיל 24 אלי עדיין לא ידע קרוא וכתוב ולא הצליח להשתלב בחברה או בעבודה. ואז מירה שמעה על תא הלחץ באסף הרופא. פרופסור שי אמר לי, אני יכול בהחלט לעזור לו. הוא אומר לי, אני יכול לסדר לו את כל הזיכרון. זו הבטחה גדולה מאוד. כן, אמרתי לו, כאילו, אני נלחמת כל השנים, הילד בן 24, ופתאום אתה בא, אתה אומר לי, אני אסדר לך את הילד. כאילו, לא ידעתי איך לאכול את זה. אחרי טיפול 40, הדיבור, הגמגום, כאילו נעלם. זה פשוט לא יאמן. והתחלתי לראות גם שהוא מבין אותי יותר. בוא שב. אוקיי. התחלתי לשבת איתו עוד פעם, על קריאה, על כתיבה, והייתי בהלם. כאילו הסברתי לו פעם, פעמיים, זהו. הילד עובד. אני אגיד לך ואתה תגיד לי זוגי או אי זוגי. אוקיי? 40. זוגי. יפה. 61. לא זוגי. נהדר. פתאום קולט. זה נשאר. כמה עשרות יש במספר 28? 2. יפה. מירה התיישבה מיד עם אלי לסגור את הפער. תוך חודש אחד הוא למד חומר של 1.5 שנה. יש עוד הרבה מאוד עבודה. הרגשתי כאילו שהשכל הסתדר, שאני יותר מקשיב, שיותר מבין, שמנסים לדבר איתי על משהו, אני מבין אותו. אנחנו רואים טלוויזיה, אני אומרת לו, אלי, אתה יכול לקרוא את התרגום בקול. הוא קורא לי את התרגום מהטלוויזיה. מה, פתאום הבנת שאתה מצליח לקרוא את הכתוביות? כן, פתאום הצלחתי. בגיל 24 הצלחת לקרוא. כן. זה כאילו אני נכנסתי לתוך פריזר ויצאתי תוך 25 שנה. כמה זמן זה יכול להיות אחרי? אני יכול לבוא לך 20 שנה אחרי זעזוע מוח. הבן אדם שהוא הכי הרבה זמן אצלנו, זה אישה שהיא נפלה במדרגות בגיל 2 והיום בת 46. והיא גדלה כמוגבלת כל החיים שלה, מוגבלת שכלית, מבחינת זיכרון, קשב, ריכוז. קפצה מדהים. היום היא התחילה לעבוד. זאת אומרת, שבוע שעבר היא התחילה לעבוד. מאז שהשחקן אורי הוחמן זוכר את עצמו, הוא סחב הפרעת קשב וריכוז לא פשוטה, ובכל זאת נהיה שחקן. זה קצת קשה עם לאדם קשב וריכוז, על אחת כמה וכמה שחקן, נראה לי שאם יש לו בעוד קשב וריכוז ובעוד זיכרון, אז זה די צרה צרורה, אני חושב. לתא הלחץ הוא הגיע כדי לטפל בכאבים של תאונת ספורט שעבר. הכאב הוא קל, אבל אז הוא שם לב שקרה עוד משהו. הפרעת הקשב שליוותה אותו כל חייו פחתה באופן משמעותי. עכשיו הוא יכול לשחק ב5 הצגות במקביל. קל לי הרבה יותר לקרוא, קל לי יותר לזכור. פחות אני מגיע עם האופנוע בבוקר למקומות שאני לא יודע
אם כיוונתי להגיע אליהם, שזה גם היה קורה לי, פחות שם את הפלאפון במקרר. כל יום אנשים סופגים חבטות בראש, תאונות, נפילות. לא תמיד מי שעבר זעזוע מוח יודע שזה מה שקרה לו. גם אם נדמה שהכל יסתדר, אחד מכל 3 יישאר עם נזק. יתחיל להידרדר, בעיות בעבודה, בעיות זיכרון, דיכאון. הרבה פעמים לא יקשרו את זה לאירוע. ופה אני החלקתי כנראה מפה, הרגליים שלי מתישהו היו פה, ככה, ונשכב ככה, ודופק את הראש, את הכתף פה ואת הראש פה. בודק, אין דם, הכל שלם, מזיז ידיים, הכל זז. זהו, עכשיו מה, שבת בבוקר, מה, אני אלך למיון עכשיו? אני אלך זה, מה, לא קרה כלום בעצם. דקה קטנה בראש, בסדר, יעבור, אני לא ילד. יעבור. כמעט 5 שנים אחרי החבטה האיומה ההיא, הגיע חיים לטיפול בתא הלחץ. הוא קיווה שהכאב יעבור והוא לא יצטרך להשתמש בסטרואידים. וגם פה, הכאב עבר, אבל לא רק זה שבכתף. כשהתחלתי את הטיפול בתא לחץ, תוך 5 ימים, המצב הנפשי שלי התהפך לחלוטין. רק אז הבנתי באיזה דיכאון הייתי שרוי 5 שנים. זה לפני הטיפול, זה אחרי הטיפול. זה מעטפת המוח וזה מעטפת המוח. בגיל 59 חיים שם לב שהמוח שלו מחודד כמו שלא היה כבר הרבה שנים. לזה הוא לא כל כך ציפה. עכשיו, עשיתי גם אגב לפני תחילת הטיפולים מבדק קוגניטיבי מאוד רציני, ועשיתי את אותו מבדק גם אחרי הטיפול. בהקשר הזה, אצלי נמצא שיפור של 20-22% בתפקוד הקוגניטיבי. זה תוצאות חד משמעיות, זה לא איזה סטיית תקן של 4-5%. אז פתאום חזר הזיכרון. עכשיו פרופסור אפרתי מחפש את הילדים. אלפי ילדים יש בארץ, הוא אומר, שנפלו פעם מהאופניים, מהסקייטבורד, מהקרוסלה, לא משהו נורא, ובסיטי אמרו שהכל בסדר, אז מה כבר היה לדאוג? אבל פתאום התלמיד המצטיין מתחיל להידרדר בלימודים, לפתח קשיים. הוא כבר לא ילך לאוניברסיטה. וההורים לא חושבים שיש בכלל קשר לנפילה. הרי אמרו שהכל בסדר, והם לא מעלים בדעתם שאולי אפשר לתקן. אל תאי הלחץ באסף הרופא מגיעים עם הפניה מרופא או גם באופן פרטי. זול זה לא. סדרה של 60 טיפולים פני 2 תעלה 24,000 שקל. אני יכול לבוא גם עם הכל בסדר אצלי? נגיד אני בא ואני אומר, תקשיב, הכל מצוין אצלי, הכל בסדר, אבל אני רוצה יותר. זה ה-enhancement, מה שאנחנו קוראים. enhancement, אוקיי. הדוגמה הקלאסית של זה ספורטאי על. אנשים חושבים שספורטאי על זה גוף, אבל לא. מסי זה לא גוף, זה מוח מדהים. אוקיי? אז כשאתה מדבר על חבר'ה כאלה, אתה רוצה להביא אותם יותר. נכון. בחבר'ה כאלה משתמשים בטכנולוגיות כמו תא לחץ כדי להביא את זה יותר. כמו ג'וקוביץ', שם אין בעיה של כסף. זאת אומרת, הוא מסיים משחק טניס, הוא נכנס לתא. שמה הפואנטה? עוד פעם. הוא מסיים משחק טניס ונכנס לתא לחץ? כן. סוף כל יום אימונים הוא נכנס. וזה גם מה שאנחנו עושים עם ספורטאי על. גם אנשים צעירים ובריאים יכולים להוציא הרבה מהטיפול בתא לחץ. מי שיכולים להרשות לעצמם באים גם הם לשבת כאן 2 כל יום כדי לשפר את הפעילות המוחית. האם נוכל כולנו להיכנס בעתיד לתא כזה ולצאת עם עוד כמה נקודות IQ נגיד? לעשות לך את הסיפור קצר, כן. התשובה היא כן. כשאתה מעלה את החמצון, היכולות לעשות פעולות מגבילות או פעולות מסובכות יותר עולה בצורה דרמטית. אתה יכול לעשות ממני טייס. טייס אני לא יודע, אבל פעילות יותר טובה מוחית, כן.